כולם, אני אתחיל לעשות לכם ולוגים מתוק הבוקר בערוץ שלי. לא לדאוג, יהיה גם וגם. אז ככה, בינתיים, ביום הראשון אני רוצה להראות לכם את הבית שלי. עדיין לא, הרגע התחלתי לעצב. אז זה החדר מהעבודה. אוקיי. זה המטבח, כאן אני צריכה להוסיף פינת אוכל. וכאן זה המקרר. מקלחת זה הגיע לי ככה, אני צריכה גם לסדר. אז כשאני אסדר את כל הקומה הראשונה אני אחזור לכם. טוב, זה הפינת אוכל שלנו. כאן אני אראה לכם עוד מעט, אציג בפניכם את כל המשפחה. ומילאתי את המקררים. אוי, יאללה בוא נסגור. ועכשיו נעצב את המקלחת ונחזור לכם. טוב, היוש, חזרתי. זה אוי, רגע. זה השירותים שלי. זה כאן חדר מסכות פנים, אני אסדר אותו עוד מעט. עכשיו זה חדר לא רלוונטי. לא. טוב, יודעים מה? נשנה אותו ונעשה אותו חדר אחר, אז שנייה חוזרת אליכם. טוב, בגלל שזה חדר לא כזה קריטי לי, אני אעצב אותו עוד טיפה. יש כאן תרופות, את המסכות פנים, את מכונות כביסה, כי אני צריכה חדר כזה. את כל החדרים נעשה למעלה. אז אני אחזור לכם כשאני עוד טיפה אעצב כאן. הוספתי ירוק וזהו, חדר מוכן. טוב, אנחנו נלך. עכשיו נעלה לקומה השנייה ונעצב אותה, אז נחזור לכם. אז הנה הבריכה שלנו ונעצב אותה ואחרי זה נחזור לכם. טוב, אז נראה לי סיימתי את הבריכה, לא אני אוסיף עוד כמה דברים ואני אחזור לכם. בינתיים יש לי את הפינה הזאתי ואת הפינה הזאתי ונחזור לכם. טוב, סיימנו, ככה נראית הבריכה. נוסיף כאן אוכל ונעשה את החדר הזה, נשנה אותו ממטבח ואיך זה נחזור לכם. טוב, שמתי הרבה אוכל כאן. נחזור לכם כשאני אצב את החדר הזה. טוב, אז הנה החדר שלי. עדיין אני צריך לעשות כמה טאצ'ים האחרונים, כמו לדחוף את הארון. אז יאללה בואו איתי. שמנו כאן את הארון. זה החדר, אני אהבתי, רק ריק לי, אז שנייה נקשט אותו עוד טיפה. טוב, שמתי את החדר, עכשיו כאן יהיה חדר של תאומים, אז שנייה לחזור לכם. טוב, את החדר שעשיתי לתאומים האחים שלי, אני לא אראה לכם. אני אראה לכם את הכל בסוף. אז נעצב את שני החדרים האלו ונחזור לכם. טוב, סיימתי גם. זה החדר של האחות, זה החדר של האמא. זה החדר של האחים, רציתי להראות לכם אותו. זה קיצר, כל הקומה זה החדר שלי. אתם רק בפרק הראשון של העונה שאני אעשה לכם, תבינו למה הכל כאן מבולגן. וקיצר, זה הבית שלי. אז אני אתחיל את הוולוג הראשון היום. אז קיצר, תצפו, תנו לייק, תתנו עוקב, ואולי אני אתן גם לכם.